מביאים בהלכות בורא בשבת. יש לנו ברייתא בשבת עינדלת עמוד א', תנו רבנן, היו לפניו מיני אוכלים שלא יברו. אמרו לזה בקיצור, לא יברו, הרי זה לא יברו, ואם ירר חייב חטאת. אז מראה, יש לנו כמה אוקימתות לפרש את הברייתא. זה כמה אוקימתות, שלושה אוקימתות האחרונות נפסק ההלכה. יש שם חמישה אוקימתות, שלושה האחרונים נפסק ההלכה. נגיד בקיצור, צריך שיהיה שלוש דברים שיהיה מותר לברור. מה יהיו שלוש דברים? קודם כל אוכל מתוך סולת, דבר ראשון שיהיה, דבר שני שיהיה לאלתר, וגם כן שיהיה בידו, שלא יהיה בכלי. אם זה נפל בקברה, חייב חטא. אם זה קנו בתמחול, אז פתור ונעשו מדרבנן. אבל אם זה בידו, גם כן לאלתר, וגם כן אוכל בתוך סולת, מותר לברור. והסבר בזה, כמו שכולם הסבירו, אדם רגיל לעשות מלאכה, דרך של המלאכה, כשאני בורר לאחר זמן, כשאני בורר פסולת מתוך אוכל או בכלי, זה דרך של המלאכה. כאשר אני בורר בידו לאלתר ואוכל מתוך פסולת, לא דרך של מלאכה. אדם רגיל לאכול בצורה כזו, מי לוקח אוכל ופסולת ביחד ושם מתוך פיו. אדם לא עושה ככה, אדם רגיל לאכול, לברור את האוכל והפסולת ולאכול, לכן זה מותר. כי לא ראינו דבר כזה בשאר המלאכות. אם אותו להדליק חשמל לאלתר, ודאי שלא. אלא כאן לא צורת המלאכה, לא דרך מלאכה, בכך. יש באמת, חבר נראה, הרב פרנק כותב בהר צבי, שיש בזה כביכול מחלוקת, מנרשים את השפות, לבין הרשב"א בתשובה. האם ההיתר של לברור לאלתר בידו אוכל בתוך פסולת, האם זה בגלל שלא דרך אכילה בכך, או לא דרך הבוררים? זה נפקא מינה, הוא כותב איזה נפקא מינה. הוא מדייק מדעת ראשי והתוספות פה אצלנו בשבת עין ד' שההיתר הוא בגלל שלא דרך ברירה בכך. אדם לא רגיל לברור בצורה כזו. אבל הרשב"א מדייק שדרך אכילה בכך. אדם רגיל לאכול ולברור אוכל מחסולת ולא הפוך. נפקא מינה. האם ההיתר הזה של האלתר שייך גם למלאכות אחרות? יש דין הפוסקי ומגבל למשל טוחן. הרשב"א כותב שרוצה לטחון אך תוך ירק דק דק לאלתר, מביא אותו בית יוסף להלכה. אם כי בשולחן ערוך בסימן שין כף א' מרן לא הביא את זה בשולחן ערוך. מרן העתיק לשונו של הרמב"ן, המחתך את הירק דק דק הרי זה חיה משום טוחן. כל הירקות משמע, בין אם זה דבר גדול ללעת ובין דבר קטן, יש מחלקים בזה. מרן לא מחלק, שונו של הרמב"ן מביא, ומשמע, סתם, חותך ירק דק דק, אפילו לאלתר, חייב חטא. והמרן סמך על מה שפירש בבית יוסף, שמה שכתוב שחייב חטא, זה אם הוא תוחם לאחר זמן, כמו שהסביר בבירור הלכה. אדם שאוכל בשבת, הוא מעש בשיניים שלו, וזה גם כן תוחם בשיניים, אחי יהיה אסור לאכול, התורה לא נתנה למלאכי השרת, אלא דרך אכילה בכך. הוא הדין גם כשאני תוחם, חותך את הירקות סמוך לסעודה, חצי שעה סמוך לסעודה, כל השעס, תמיד חצי שעה, זה נקרא סמוך. חותך את הירקות דק דק, אפילו דק דק ממש, אפילו הכי מותר. למה? כי אדם רגיל לאכול בצורה כזו. איך אכילה בכך? יש פרודחי בפרק כלל גדול. הוא כותב, אדם שיש לו עוגה, כתוב עליה אותיות, ורוצה לחתוך את העוגה, מביא שם משהו, צורך תינוק זה מותר, ואדם גדול זה אסור. המדרכי סובר, כמו הרשב"א והר"ן, שכל דבר שאסור מדרבנן, מותר לתת לקטן וקטן בידיים. זה מובא בסימן ש"ג, הפוסקים שם זה מובא. המר"ן פסק, כמו דעת הרמב"ם, שגם דבר דרבנן, כל דתקון רבנן, כאין דאורייתא תקון. לא נותנים את זה לקטן. אבל הרשב"א והר"ן מצהירים לקטן. הסבירו כבר האם זה איסור דרבנן, זה כמו איסור חפצה, או זה איסור גברא. הסבירו את זה חוקים בדבר הזה. שפי דעת הרשב"א והר"ן, איסור דרבנן זה איסור גברא, ולא איסור חפצה. ולכן מותר לתת לקטן בידיים. איזה גברא? גברא גדול, לא גברא קטן. ואילו איסור דאורייתא זה איסור חפצה. יש שולחן ערוך, בחוש המשפט, בסימן רל"ד. מר"ן כותב, אדם שמכר בשר לחברו, והדעת שזה בשר כשר. ואחר כך התברר שזה בשר טרף. האם צריך לחזיר את הכסף או לא?
אם הבשר קיים, ודאי, אין ספק. שמי קח את החוט, קח את הבשר, תחזיר בחזרה את הכסף. הבעיה היא אחרי שאכלו את הבשר, אכל הקו ישירים, האם צריך לחזיר את הכסף או לא? תלוי, אם זה דבר היית מחזיר את הכסף, אם זה דרבנה, לא מחזיר את הכסף. תראו את המשפט, במקום, הוא שמח, הרבה עובדים מבאר, מה הביאו בדבר הזה? מה נפקא מינה אם זה דבר היית עוד הבנה? כתב הנתיבות, אם זה יסוד דבר היית, בכל מקרה צריך תשובה וכפרה. אם זה יסוד הבנה, לא צריך תשובה וכפרה. הסביר הרב, ויביע עומר, חלק א', חלק א', ויביע סימני, אם זה יסוד דבר היית, בכל מקרה, אפילו אם עשה את זה באונס, צריך תשובה וכפרה, כי סוף סוף זה איסור חפצה. חפצה הוא אכל, לכן צריך תשובה וכפרה. אם זה איסור דרבנן, אם עשה את זה בשוגג, באונס, לא צריך תשובה וכפרה. לכן, לא מחזיר את הדמים. אם אכל את זה כבר, לא צריך להחזיר את הכסף. כי לא צריך תשובה וכפרה. זה איסור גברה ולא איסור חפצה. זאת אומרת, לפי הרשב"א והר"ן, איסור דרבנן זה איסור גברה. לפי הרמב"ם, איסור דרבנן זה גם כן איסור חפצה. חוקים הדבר הזה. טוב, אז כאן, המדריכי יסבר כדעתם. לכן הוא אומר, לשבור את העוגה שכתוב עליה הפיות, לקטן זה מותר, כי זה איסור גברה. אז לקטן זה מותר. ולגדול זה אסור. למה זה אסור? כי התורה התירה לאלתר דווקא בבורר. אדם רגיל לאכול ולברור בצורה כזו. אבל אדם רגיל לאכול ולמחוק, זה התורה לא התירה. הוא הבין שכל ההתיר בגלל דרך אכילה. כך הבין המדריכי. לכן המדריכי אומר לקטן אני מתיר, סור דרבנן. למה זה דרבנן? כי זה מוחק שלא אמינה תכתוב, אז זה דרבנן. אז לקטן אני מתיר, זה סור גברה. אבל הגדול אני אוסר. למה אני אוסר? נכון שאני אוכל דרך אכילה, ואתה לא רגיל לאכול ונמחוק. ולכן זה אסור. הרבה אחרונים, התורי זהב, תפילו בדברי המדריכי. אם זה מכר הדין, זה ידע ככה כל הראשונים, כי בראשונים אחרים לא כתוב הדין הזה. זה רק המדריכי. אדרב, יש מהעוזרו המשמעות שזה מותר, משמעות לבית המודרכים. הסביר התורה זהב, כמו שהתירו בורא לאלתר, התירו גם כן מחוק לאלתר. והגאון החזניש, מתמר, מה הקשר בורא לאלתר למוחק לאלתר? בורא לאלתר התירו כאדם מגיע לחום ולברור. מה שרקל מוחק, אדם מגיע לחום ולמחוק, מה חולקים ביניהם התורה זהב והחזניש? חולקים בחקירה הזו שאמרנו לפניכם, מה שאמר הרפואן. הוא שאל הרפואן, מה היתר בבורר לאלתר? האם בגלל שלא דרך אכילה בכך, או בגלל שלא דרך ברירה בכך? זאת אומרת, אדם רגיל לאכול ולברור, זה היתר, או אדם לא רגיל לעשות מלאכה בצורה כזו. אם נגיד שאדם לא עושה מלאכה בצורה כזו, אז הוא הדין גם כן לגבי בורר. תודה רבה, סביב עצור. הוא הדין גם לגבי בורר. אדם לא רגיל, סליחה, אני לא מוחק. זה היה במוחק, אדם לא רגיל מוחק בצורה כזו, ככה אדם מוחק, אדם מוחק שהוא מעביר מחק, אדם לא מוחק בצורה כזו, תלוי בזה, הוא עושה בזה מחלוקת, הרפרנק, אבל מי שיקרא תוספות, יש תוספות באמצע עמוד, ויש בשורות הרחבות, כמו סתירה כזו. פעם אחת הם כותבים, לא דרך ברירה בכך, לא דרך הבוררים, פעם אחת הם כותבים, דרך אכילה בכך. משמע שהתוספות הבינו שזה לא מחלוקת, זה שני דבר אחד. למה מותר לברור לאתר בידו? למה? כי לא דרך ברירה בכך. וגם כן, דרך אכילה בכך. אבי עתליה. אדם לא רגיל לברור בצורה כזו, אלא מה? בצורה כזו אדם רגיל לאכול בצורה כזו. לכן זה מותר. אז זה דין מיוחד לברור, שלושה תנאים האלו מותר לברור. לשון הברייתא, היו לפניו מיני אוכלים. ראשי כותב, אחי גרסינא. היו לפניו מיני אוכלים. תוספות כותבים, היו לפניו שני מיני אוכלים גרסינא. מסביר לישוע מה חולקים ביניהם ראשי ותוספות. לפי ראשי, דווקא מינים הרבה היו לפניו, אז זה אסור לברור. היה געניים, בוטנים, חומוס, געניים, לבנים, שחורים. כמה מינים הרבה, יש לך דין של בורר. צריך לחפש אחרי הדבר הרבה, לכן זה נקרא בורר. אבל שני מיני אוכלים, אורז ואפונה, געניים ובוטנים, שני מיני אוכלים, זה דבר בולט זה מזה, זה לא נקרא בורר, וזה מותר. ובפני ישוע, גם לראשי, זה אסור על כל פנים מדי רבנן. אבל דין דאורייתא אין רק במינים הרבה. ולכן ראשי כותב, באחי גרסינא, יהיו לפניו מיני אוכלים. תוספות דרוסים, יהיו לפניו שני מיני אוכלים. כבר בשני מיני אוכלים יש דין בורר. הרמב״ם והראש, כמעט כל הראשונים,
קודלין שלא כדעת רש"י, אלא גם בשני מיני אוכלים יש דין בורר. רש"י כותב המאירי, רש"י פרשן ולא פסקן. בדרך כלל רש"י הוא לא פוסק הלכות, הוא רק מפרש את הסוגיה. זה לא שאנחנו פוגעים לכבודו של רש"י, מינן גדול מרש"י, אלא לא נחק להלכה. לפעמים הוא כותב בפורש בפירוש הש"ס, ולעניין הנחה ענן הגינן בכחל וכך, או לגבי קו דמה תונבה במסכת חולין קופיוד, רק הוא כותב, אנחנו נוהגים כך וכך בכבד. שרש"י נוחק להלכה, ודאי שהוא פוסק תראו בכסף, כמה מקום כותב ולהלכה, דעת רש"י כך, דעת הרמב"ם כך, איך אפשר? הרי המאירי כותב, הם הביאו אותו הרבה אחרונים מעתיקים את המאירי הזה, שרש"י פרשן ולא פסקן. באופן כללי רש"י פרשן ולא פסקן. לפעמים רש"י מוחד להלכה, היא מכילה מוחד להלכה, לא גרע מפוסקים אחרים. הדרישה מוסיף שגם התוספות הם פרשנים. זה מעניין שרבני אשכנזים הרבה הרבה מסתמכים על רש"י והתוספות, הרבה מרבני אשכנזים, גם החזון איש, הרבה מסתמכים על רש"י והתוספות. אבל המאירי הזה נעלם מעיניהם, לא רואה את המאירי. החזון איש בכלל הוא נגד כל מה שמוצאים כתבים חדשים, מאירי וכדומה, הוא לא סומך על זה. מכמה סיבות? סיבה ראשונה, הוא טוען מי אמר זה המאירי. אנחנו משווים כתבי יד, משווים. מי אמר? הוא לא מאמין בזה. דבר שני, הוא אומר, מהשמיים סידרו שיהיה לבעלי הפוסקים, הריף, הראש, הרמב״ם, הרמב״ן, הרשב"א, זה יהיה לפני השולחן ערוך ולפני הרמה, שעליהם עם ישראל נשאר. פוסקים אחרים, מהשמיים סידרו שלא יהיה בדפוס. המאירי, עד לפני כמה עשרות שנים, יותר צעד, כן? 200 שנה בערך, לא היה המאירי בדפוס. לפני 200 שנה בערך התפסם המאירי, התחילו להגיע המאירי לאחידה ועוד פוסקים. לפניו לא היה. מרן הבית הספר בכלל לא מודרה את המאירי, לא הזכו את המאירי. לא מרן ולא הרמה ולא שהיו אחריהם. אומר החזון איש, כל זה מכובד מהשמיים. מהשמיים רצו שאלו יסתכלו ואלו לא יסתכלו. זו הסברה של החזון איש. הרב פרנק לא הסכים איתו. היה אז ויכוח על גבי ירחון כל תורה שהיה יוצא לפני 50 שנה. היה ויכוח בין החזון איש לבין הרב פרנק ועוד רבנים. היום רוב הרבנים לא הלכו בקו של החזון איש. כולם מסתמכים על המאירי. תראו כל גדולי הדורות בדור שלנו, כולם, הרויבך, הרליאשיב, כולם. יש איזה מאירי, מסתמכים על המאירי. לא סומכים על השרה של החזון איש. הוא הסתמך באיגרותיו, כתב ככה על המאירי. רואים שככל ש... הנה, הרליאשיב, מאשים מאוד את החזון איש. היו לו הרבה ויכוחים עם מרן שליטה על העניין הזה של החזון איש. היה להם מריבות, אפשר להגיד. לא רק ויכוחים, אני זוכר. היה צעקות בבית, יושבים בבית, הרב אלישיב, הרב זולקי, היה מגיע אצלנו הרבה בבית, הרב אלישיב. הרב שולח את הנהג שלו, מביא אותו אצלנו, לדבר איתו בהלכה, היה ביניהם צעקות, הוא היה חזון איש אצלו, אבל גם החזון איש, יש דברים, בסדר, לא התקבל. הוא אמר לגבי המאירי, זה לא התקבל, היום מסתמכים על המאירי, מסתמכים עליו. לכן, אם יש לנו ראשונים אחרים, אנחנו מסתמכים על המאירי. רואים איזה מירי נגד הראשונים אחרים, נגד האחרונים, מסתכלים על המירי, זה ידוע. אז המירי כותב שרש"י פרשן ולא פסקן. לא יודע, אני אמרתי לכם, לגבי לשון הרע, גם כן, חפץ חיים מחמיר הרבה בלשון הרע. אני פעם היה לי שיעור לפני 25 שנה, כנסת הגדול, פה בירושלים, כנסת הגדול. והיו באים אנשים מכובדים, אשכנזים, ספרדים, השופט ששתת את הרב דרעי, הלך כבר, השופט הזה היה מגיע לשיעור, כבר היה משכיל, כיתה סרוגה, היה משכיל. יש ביניהם הרבה שלומדים תורה בגלל התעלוק של התורה, לא בגלל שמאמינים וכדומה, תוך תוכם הם אפיקורסים, אבל יש להם ככה תעלוק. היה פעם יועץ המשפטי לממשלה, קראו לו יוסף חריש, קראו לו. חילוני גמור, שעשה צרות הרבה לתקציבים של הישיבות, תלמודי התורה, עשה הרבה צרות. מה, סיפרו לרב, למרן, שהרב פרובבסקי באמת חברותה עם זה חריש. כן? טוב, יופי, וחברותה שלו כל יום, נותנים דף יומי, אני אדבר איתו. הרב התקשר לרב פרובבסקי, ואמר לו, מדבר פלוני,
הייתי רוצה שדבר עם חריש, למה מראים קשיים, כל מיני תקנות, כל מיני דברים. אמר לו כבוד הרב, אני מביא איתו כל יום, דף יומי, פלפלים, מקשים, זה אני לא יכול לדבר איתו, עד כאן. למה? אמר לו, הוא לא ישמע לי, הוא אפיקורוס. אבל, אז אמר לו הרב, איך אתה מלמד אותו תורה? מלמד תורה תמיד שאין ארגון, אין לכם את הדבר הזה? זה גמרא מפורשת. ואדם הזה לא מתקרב, כבר שנים למד תחרותה. שנים למד תחרותה, רק כשטענו, שזה ככה, זה טענו, חשבונות, והמציאה, והקמה, ככה, כל מיני שרות, זה הטענו שלהם. בתוך תוכם נשארים אפיקורסים, נשארים רשעים. למד תורה שתמיד שאין ארגון. טוב, היו באים אצלי שם בחריה, כל אנשים מכובדים, הצחקים שיעור, על רמה. למד בבית יוסף, קבוע, כל הלכות שבת, קוראים קטע, אני צריך לפרש להם את זה עם כל המקורות, כל הדברים. תקשו ממני להגיד להם, בעשר דקות האחרונות, חפץ חיים. לא יודע איזה אחד שם בקבל השתגע, חפץ חיים, בסדר. חתתי ממנו חפץ חיים, חלקם ממנו הסקתי. חתתי להגיד שאני בעצמי נחשב בדברים האלה. אז איך אני יכול לתת להם מושג, להגיד להם איזה... מי נחשב בדברים האלה עכשיו? כולם באבק השון הרע. אז איך אני יכול לתת מוסר? היה קשה לי. רק אם הייתי, הרבה חומרות, הרבה דברים, אסור, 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 אסור. ויש דברים שראיתי, זה לא נכון. אחר המחילה בקודם של החפץ חיים, החמיר עלינו, הרבה דברים. היה פעם, שבת, עשבנו אצל הרב, מרן. היה שם אלי ישי, ואחד האחים שלי. אלי ישי סיפר לי משהו על איזה מישהו. קם אחי, שצרק עליו, גידו, אלי, שון הרע, מה אתה מדבר? אז כן, הוא... עזיר חברה ועזיר כסוף, דייקר, שאני רב, אתה תופף סליחה, אני חזור לי, אני נחמתי עליו, אחד לפני הרב. אמרתי לו, מה? לא שאני רב, לפי הרמב״ם, כתוב ברמב״ם, פרק ז' מלכות דעות, דבר שיודעים אותו שלושה אנשים, הוא לא מתכוון לפרסם אותו יותר, אין לו סינה כלפיו, אלא מספר סיפור דברים בעם, מפתה על השולחן, כותב הרמב״ם, זה לא נקרא שאני רב. נכון, רש"י חולק, התוספות חולקים, יש כמה שחולקים, הריטב"א חולק, בסדר. שיעית, הספרות, הריטב"א, יש לך עוד הרמב״ם. אנחנו הספרדים קיבלנו עוד הרמב״ם. כך כותב מרן, כמה מקומות כותב את זה מרן. אחד מהם זה בהפקת אוכל, בסימן ל"ב. כותב בכל ערי אביסטן קיבלנו עוד הרמב״ם. הרב היה באמצע אוכל, בבוקר, בשבת. מה? כך אומר הרמב״ם, תביא, תראה את הרמב״ם. את הרב זה עניין אותו. קראתי בספרה, הבאתי לרב את הרמב״ם, רק קראתי אותו ככה בעיון, לא תסתכל בסוף, ריקוד מפתח, שמה בסוף ריקוד. זה נקרא, יש מפרשים של פרנקל, יש שם רבי דוד ערמה, כל מיני תנאים, יש ויכוח, דווקא אחד מהשלושה שיודע אותו, הוא סיפר אותו, או כל אחד יודע אותו. הם מפרשים ברמב״ם, כל אחד. אם זה כתוב בעיתון, אם שלושה אחדים דיברו על זה במקווה, כולם כבר יודעים על זה כבר, פרסם הדרה, גמרנו, אין בזה לשון הרע. רש"י כותב לשון הרע אין בזה, אבל אבק לשון הרע יש בזה. בא החפץ חיים, פסק כמו רש"י, פסק כמו זרפות. כל הכבוד, ראשי פרשן, ראשי לא פסקן, ראשי פרשן, הרמב״ם פסקן, הרמב״ם כך פסקן, זה כולה גדולה מאוד, זה לנו רווח מתפלל קצת. יש כאן עניין אחר, בת יסן אלך, לא תעביד לחברך, ואהבת לאחר כמוך. אדם שעשה משהו לא טוב, שלושה אחדים עולים אותו. מה יגיד? תפרסמו, תפרסמו את זה, שלושה אחדים עולים אותו. הוא מצטער בדבר הזה, אבל יסן אלך, אל תעביד לחברך. מאדם מחברו, תהיה בן אדם, אל תפרסם את זה. טוב, זה מאדם מחברו, אבל זה לא יסורי לשון הרע. כל מדבר לשון הרע כתוב, ראו להשתכו לכלבים. כמה החמירו חכמים בלשון הרע. שקו כמו עבודה זרה, גילו עריות, שקו דמים. זה חמור מאוד לשון הרע. החמור הזה לשון הרע, זה דבר שלא יודעים אותו, שלושה אנשים. והאור שמתכוון לגלותו יותר, לפרסמו יותר. זה חומרת לשון הרע. אבל סתם סיפור דברים בעלמא, אין בזה לשון הרע. לא אבק לשון הרע, ולא לשון הרע. מה יש בזה? יש בזה רק עניין של בן אדם וחברו. מידות, יש לי מידות. איסור לשון הרע חמור, פה אין בדבר הזה. כמה מדברים בפוסקים, כמה חינו על לשון הרע, כמה זה חמור. אנשים נכשלים בלשון הרע. היה אצלנו פעם בכולל בחזון ועדיה לפני 20 שנה. איזה אברך אחד, צדיק, אומרים בישיבות חניוק, כן? היה חניוק. אם מדברים לפעמים, סתם, דברים שכולם מדעים אותם. אין לו בשולחן, ומכירים את המדעי החכמים מדברים. היה קם בכעס מהשולחן שלו, והולך, שם שולחן אחר. אתה אומר, אתה רוצה להיות צדיק, אתה רוצה להיות? אתה לשון הרע? אז כולם לשון הרע, כשהעים אתה צדיק, אתה אומר, אתה אומר, אתה עושה דבר כזה. זו חומרה הבאה לידי כולה. ואיך זה יושב יותר משולחן? איך אני עושה? הוא עושה לפי כולם, עושה ככה באוזניים, ככה, לפי כולם. זאת אומרת, הם רשעים, הוא לא צדיק. אתה אומר, אתה רוצה, הוא עושה כמו הרמב״ם.
אתה עושה כמו ראשיים, אבל לא תפגע בהם. למה תצא בלבע בעצבים משל אחד לשני? בשביל מה? אתה עושה כמו ראשי, תחמיק כמו ראשי. וגם ראשי פרשן, ראשי לא פסקן. אולי הוא בעצמו יודע שזה מותר לפי ההלכה. הדבר הזה גרם כל מיני מתחים בכולל, כל מיני דברים בכולל. למה? יש לנו את הרמב"ם, אתה רוצה להחמיק, בלי משקל, בלי כעס, בלי לפגוע באחרים. להחמיק. טוב, חוזר בחזרה. זה אמרתי כל זה לגבי ראשי, שראשי פרשן. ראשי כתב יהיו לפניו מיני אוכלים. הסתעפתי. יהיו לפניו מיני אוכלים. מיני אוכלים, מינים הרבה. מי אמר שראשי פוסק אחד ההלכה? ראשי פרשן. לכן, מרן בשולחן ערוך, בסימן שהיא נותנת, פסק כדעת הרמב"ם. לא כראשי, לא כמו דעת ראשי. אפילו בשני מיני אוכלים יש דין שבורר. המעניין שהרמב"ם כתב שבשני מיני אוכלים זה מבוקר לבין הערביים, כלשון הרמב"ם. ומרן פסק כמו הרמב"ם. המעניין שכל האחרונים, כולם, גם מרן שליטה, כולם כתבו להלכה שבשני מיני אוכלים דינם כמו אוכל לתוך פסולת. כלומר כל הדינים שיש להם, חצי שעה, סמוך לסעודה, כל הדינים שיש לאלתר. למה לא כתבו כמו הרמב"ם? אנחנו קיבלנו את הרמב"ם, וגם הרי"ף כך כותב. כי למה השעה של עבודי הוראה? למה לא נחל לזאת? אולי אני מסביר אותם, יכול להיות שמה שהעתיקו זה בגלל שזיו אתר סברה. תפות הרי הסבירו. למה אוכל מאוכל יש בורר? כי מה שאני רוצה זה נקרא אצלי אוכל. מה שאני לא רוצה זה לא נקרא אוכל. אז מילה, לפי זה, זה בדיוק דינו כמו פסול בתוך אוכל. לכן הם חלקו. אבל הרמב"ם כן חילק. הרמב"ם כתב בין הערביים, אצלי חיום. בדבר הזה. לשון הגמרא, בני אוכלים. בני יהושע, לפי דעת רש"י, הוא מודה אסור מדרבנן. זכה בני יהושע לכוון מדי נפשי לריטב"א. לא היה בדפוס הריטב"א. הוא לא ראה את הריטב"א. ריטב"א כותב שלפי דעת רש"י, שני מיני אוכלים מותר. יש הבדל אחד בין הריטב"א לבין בני יהושע. בני יהושע כותב שרש"י מודה שהכל פנים מדרבנן זה יעזור. הריטב"א לא כתוב כך. ריטב"א כתוב שלפי רש"י שני מיני אוכלים מותר, ככה פשטות, דברי הריטב"א. הוא לא מחדש שום דרבנן. אבל בני יהושע כותב מפורש שרש"י מודה שמדרבנן זה יעזור. טוב, מה וכי אחר כמו, לא כמו רש"י. אלא שני מיני אוכלים גם כן זה יעזור. איך ידעים מין אחד עושה לברור גדול בקטן. כל תפוזים, תפוח עץ, אבל גדול בקטן. או יותר טוב, פחות טוב. אבל הכל לא ראוי לאכילה. לא אחד רקוב. אם אחד רקוב זה בסדר בתוך אוכל. אלא הכל ראוי לאכילה במין אחד. התורה זהב כותב שגם מין אחד יהיה דין של בורא. כך אומר התורה זהב. יש ברש"י שבת עין ד' עמוד ב'. אי מן דעבד חלתה. עד מן דעבד חביתה. זאת אומרת, למדתם את הסוגיות האלה. אני מדבר על הידוע. אמרתי לכם את זה, אני חושב, פעם קודמת, אברכים, בפרט שבו הגיעו לגיל 22-23, צריך שיהיה כל מעיינם בלימוד סוגיות על איבד היחלטה. לא לימדו עכשיו סנהדרין, בבקמה, במציאה. זה לא אני אומר את זה. זה אומר את זה הסטייפלר. הסטייפלר כותב בספר שלו, קריאנה דאיגרתא. הוא כותב, שבחור בישיבה קטנה צריך ללמוד מסכתות של נזיקים, נשים, בעיון. וגם כן בישיבה גדולה. באים אצל הרבה בחורים, שואלים את השאלות, וכל מיני ישיבות. הרב תמיד צועק בשיעורים שלו, ללמוד הלכה, ללמוד הלכה. השבוע קבעתי בחור אחד, מיקירי ירושלים, מישיבה גדולה. ואני שומע שיעורים מהרם שלי, פיפולים, על מה שלומדים עכשיו, קידושים, ואני רוצה ללמוד הלכה. טוב, אתה לא צודק, סלח לי, הרב לא מתכוון עליך. הרב מתכוון לאנשים מבוגרים, לבחורים מבוגרים. אתה בחור צעיר, תקשיב לשיעורים. מה זה פיפולים מבוגרים? תראה מה שאומר הרב, אומר דבר הלכות, תתווכח איתו, אדרבה. אבל אני אומר לך את הריטב"א, אומר לך את בני יהושע, אומר לך לחם משנה, מה זה פיפולים, משנה למלך. אתה צריך ללמוד את הסוגיות האלו. אם לא עכשיו, אין מתי. כשתהיה אברך, תהיה עייף, כל הלילה במשך התינוק שלך בכה, אתה כבר לא יכול להתרכז בלימוד, תלמד על זה בבקמה ובמציאה. עכשיו זה הזמן, שעור לא חמור למסע. אומר הסטפן, צריך ללמוד 3 שנים בישיבה קטנה על הסוגיות האלו. ועוד 2-3 שנים בערך סוגיות בישיבה גדולה, רק עם קידושין, לבמות, כתובות, לפלפל בהם. כשהגיע לקיבוץ ב', קיבוץ ג', הגיע, אחרי שכבר עבר כמה שנים בישיבה, יהיו רוב ימיו, כך כותב הספר גם, רוב ימיו בסוגיות על איבד עיר חיטה. זה מסכת שבת, מסכת עירובים, מסכת ברכות, ביצה, מועד קטן, ראש השנה, ולא יתעסק דברים אחרים.
שלא להנחה. ואל תשמע למי שיפתה אותך, אומר הסטפלר, אל תשמע שיפתה אותך, אגיד לך תימד עכשיו סנדרין, בבקמה, צריך פלפק, עיון. זה חבל שבשיבות, במיר למשל, לא עושים את זה. תראה אברכים, תראו אברכים, מגיל 30, 35, איני הלכה, שום דבר. כל אמן, צרתה, אין צרתה, לבבות, בסדר, זה גיל, יש גיל כל אמן, יש גיל, עוד דבר. אני מתלה בשתיב לך, תשאים ידי אברכים שנותנים בישיבת מיר. ואני מסתכל, עוקב אחריהם, מה הנהגות שלהם. כל הנהגות שלהם זה נגד ההלכה. הוא נמצא באמצע הלוויות. שליח ציבור הגיע לקדיש, והשתבח, אחרי השתבח. תפסיק, תענה אמן, יש אמר הבא. אני מסתכל עליו, כל יום, מעשים בכל יום אני אומר לכם. מסתכל עליו, לא עונה אמן. למה אתה לא עונה אמן? ברכו, לא עונה ברכו, לא עושה שום דבר. למה? שליח ציבור אומר קדיש, צריך להפסיק, בלוויות, תפסיק. אמרתי בנהלו זכות, יש באבי עומר, בשם פשוט, אבי חיים הכהן, רפופורט, שהוא כותב, לא יודע מי זה, לא יודע איפה הרב יודע כל השוטים האלה. כשאני קורא את הסרטים של הרב, איך הסביר את כל הדברים האלה? היה פעם, לפני 30 שנה, וסיפר לי חכם שלום, סיפר לי, שהיה איזה רב אחד, אמר פלפול לפני הרב, בישיבת פורת יוסף. והביא, הרשב"א כותב, מסכת פלוני, כך וכך. קם הרב, אמצע פלפול, אמר לו, אין רשב"א כזה. אמר לו, לא, אולי לא שם, מקום אחר בש"ס. אין בכל הש"ס רשב"א כזה. וכך כותב בפרקת שמואל. הרב הזה, אני חושב שזה היה חמור הרסלם. וכך כותב בפרקת שמואל בשם הרשב"א. אומר לו הרב, אין דבר כזה, בכל הש"ס רשב"א כזה. אין דבר. אחר כך בדקו, אחר כך עשו אותו בחדש שהוא, הוא אמר, הרב צדק. חמש שנים מתפעל. זה לא היום, 30 שנה. איך אפשר, רב ראשי, טרוד עם הציבור, איך הוא יודע שבכל הש"ס אין רשב"א כזה? איך הרב יודע שאתם כאלו? הוא אומר, ספרים. היה פעם שהייתי עובר עם הרב מלכות יוסף, הרב התחיל, הקים איתך כל צעקה גדולה. הרבנית עליה שלום, קפצה מהחדר להגן עליי. למה אתה צועק עליו, על הבן שלך? איך הוא לא יודע, זה היית רענן. ככה כתוב ושואב, זה ככה, אני לא יודע. אני החליט להגן עליי, מה כולם כמוך, אז הוא לא יודע. ושתקתי, אני הרב צעק עליי. אתה לא יודע, זה היית רענן? זה תשובה שלמה מדבר הזה, אתה לא יודע. הרבנית קמה להגן עליי. מה כולם כמוך יודעים? לא יודע, הרב, כל רב במיס זה פלא. בא לי פעם משהו הפולה, קריאים אותו, כן? עכשיו מתפרסם. בא לי פעם, לנו אשכנזים, היה רב כמו הרב שלכם, הרב, לא יחבך על הרצפה, היה הולך על הידיים. אתם הסרטים טיפשים, אתם נבין איזה רב יש לכם. זה איפה כל דבר, איך הוא יודע כל דבר, טוב? כותב רשות רבכם הכל רפופורט. אומר, עוסק המצווה, פטור מן המצווה. אדם שאומר על הלוויות, לא צריך להגיד אמן, יש אמר הבא. אז אולי זה בישיבת מיר, הוא ראה את השוט הזה, לכן הוא לא עולה אמן. אבל הרב, אבי עומר דחה אותו. הרב אמר, לא, זה אותו סוג של מצווה. והרב הביא ראש במסכת ברכות, קל וחומר, פני אביו, מסכים פני מצע קריאת שער ברכותיה, פוסק פני העירה, פני הכבוד, של פני הכבוד, מפורש בגמרא, והביא קל וחומר. אם פני הכבוד צריך, כל שכן הקדוש ברוך הוא, שם לא מדובר, שם מדובר שמסיק ועונה, לא שרשאי, אלא חייב לענות. אביו נכנס לחדר, וכתוב, מסיק מפני העירה. כתוב היום בימינו האביב מוחל, היום בימינו. אבל בדורות הקודמים, היה צריך להפסיק, להגיד שלום בצע שמע ישראל, להגיד שלום לאביב. והראש למד קו החומר. מפני העיר, רק ככה, כל שכן הקדוש ברוך הוא. כמה תורת משם? שחייב להפסיק, לא שרשאי להסים. סוג של מצווה אחת, לא אמרי לעסק המצווה, פטור מן המצווה. שניהם, שמח לבורא יתברך. אני רואה לידי יושבים מברכים ממיר, לא אני מאמן, לא יש מיר הבא. אחר כך, באמצע החזר. באמצע החזרה, רק אם מאריכים בעמידה, מאריכים בלחש, מאריכים, שלפניך נזכן, לא יכול לנסוע. אתה רואה את הענפים, אתה מסתכל עליהם, הם חולמים באמצע. לא מכנים כל הזמן, חולמים. אתה מחב לחרין את החלום, אחר כך אתה חולם שם באמצע עכשיו. מאריכים, מאריכים, באמצע החזרה, אתה רואה אותם, מניחים תפילין של בנותיו. אתה רואה ככה לך תחילה, איך תענה אמן, חוב הרשמות. כל צעד נשאר, אתה תעקוב אחריהם, רוחים. מוציא את התפילין, ואחרי המאמץ הלחן, קפלים, ממרים הכולל, ממרים. והר"ן כותב שלכתחילה נכון, שלא לחלוץ את התפילין, לפני קדושה רבה לציון, לפני ספר תורה פתוח. הרבה הלכות, תורה קבע אחריהם. למה? הם בגיל 35, 40, מבוגרים, אבל לא עוסקים בהלכה. ראש עליהם כל הזמן סנהדרין, כתובות, גטין, קידושין. שיראו את הסטפלר. מה אומר הסטפלר? הסטפלר היה אדם גדול, כולם יודעים שהיה אדם גדול. והוא כותב שלוש שנים ישיבה קטנה, עוד 203 ישיבה גדולה, ואחר כך יהיה רוב ימיך, כך הוא כותב, רוב ימיך יהיה בסוגיות
שיהיה עליבה דהלכתה, שיהיה דריש להלכה למעשה. טוב, יש בגמרא בשבת עדת עמוד ב', אבל סתם אתם למדתם את זה, הסוגיה של חבית והסוגיה של חלטה, כברת. מי שעשה כברת, מי שעשה חבית. חייב 11 חטאות, חייב 7 חטאות. השם הראשי כותב, בורר את הקנים היפות והרעות. משמע שרק יפות, קנים יפות ורעות, יש בזה דין בורר. אלא בכי, אין דין בורר. ראשי למטה כותב, לגבי חבית, 11 חטאות. מה בורר? את הצרורות הגדולים והקטנים. איך עושים חבית? עושים חצץ עם עפה כמו טיפ, ועושים איזה חבית. לוקח את הגדול מהקטן. אומר ראשי, זה אחד מ-11 חטאות. בורר, חייב משום בורר. מה אתה אומר בראשי? שיש בורר במין אחד. למה למה ראשי כותב? לגבי מי שעושה כברת, עושים את זה מקנים. את היפות מהרעות. דווקא אוכל תוך סולת. עליו אחי, אין בזה בורר. אין בורר מן אחד. זה מקשה מחד חינוך. שיש סתירה בראשי בשני מוגמות. האם יש בורר מן אחד או אין בורר מן אחד? תוצאים את הסתירה הזו בראשי. זה לא סתירה. מה אומר? זה לא סותר, אני אסביר, לא סותר, הבנתי, לא סותר, למה? כי בצרות גדולים מקטנים זה בעיניי כמו פסולת. כשאני עושה חבית, אני רוצה שיהיה ישר. אם אחד יבלוט, זה לא טוב, אז זה כמו פסולת. אז זה בדיוק כמו בורר קנים יפות מרעות או רעות מן היפות. זה כמו זה, זה לא סתירה. מה שישר מחד חינוך, לא תרצו את זה כבר, כמו שאמרנו. אני רוצה שראשי סבר שאין בורר במין אחד. ככה יוצא מכאן. הוא רוצה ללמוד את תורה זהב מראשי, אין ראייה מראשי. תורי זהב נשאר כמעט סברה יחידה, אין בראשונים. כמו שכתבו בגמרא, היו לבנם שני מיני אוכלים. מקסימום שתי מיני אוכלים. לפי ראשי, מינים הרבה. אבל מין אחד, אין מין סיפורים, מין אחד. תורי זהב חולה. המעניין שבן איש חי חושש להחמיר, כמו התורי זהב, שיש בורר למין אחד. זה תמוע, למה אתה מחמיר כמו התורי זהב? רוב הראשונים, כל הראשונים, מה רוב? כל הראשונים, רוב האחרונים, כולם לא הסכימו עם אותו גזר, הוא כמעט סברה חידה אותו גזר. אדם אתה מחמיר, בפרט שבשני מיני אוכלים, יש רבי שהיה מטרני בספר המכריע, יש שתי גיבורים, יש כמה שכתבו שאין בורר בשני מיני אוכלים. יש פה ספק ספקה, שמה שתי מיני אוכלים אין דין בורר, שמה כמו ראשי שלושה מיני אוכלים, ושמה הלכה לא כמו תורי התורי זהב. ולכן זו חומרה יתרה, מה שהחמיר בן איש חי. בן איש חי הוא למד הרבה קבלה. שלבית קבלה אופן טבעי, נהיה כל דבר רב להחמיר, כל דבר, אפילו לא קשור לקבלה, מה זה קשור לקבלה? אפילו אחי, כל דבר אופן טבעי רב להחמיר, וכן נחמיר בזה. הרב עשה כפי הרחב, לפעל הציבור הרחב, קשה מאוד להחמיר לציבור הרחב. אתם תצאו לחוץ, לא תהיו בירושלים, תצאו ברחבי הארץ, אז תבינו את הרב, למה הרב מדי פעם חותר להקל. אתמול למשל בלילה הייתי בתעשייה הצבאית, שם אסור להיכנס, רק עם אישורים, שם עושים כל מיני מטוסים, כל מיני פצצות, עושים שם, הייתי שם שיעור, אני לא מגזים. אמרו לי מראש, כשאמרו לי ככה אני לא אמנתי להם, אמרו לי הרב יהיה 1,000 איש, אני לא אמנתי 1,000 איש, אני גוזמה בעלמה, אמרתי שם ראיתי נכון, אני שם 1,000 איש, אני שם, כפי כיסאות, היו 1,000 איש, כולם דתיים, קצת חינוניים, אבל רובם דתיים, שהם עובדים בתעשייה האווירית, שם כל מיני חיילים, אמרתי להם שם שיעור בהלכה, כולם פועלים, כולם זה. כל דבר שלמדתי להם, הייתי מוכרח לחתור לכולם, לא יכולתי להחמיר עליהם. איך אתה יכול? בא לגודים פשוטים, בקושי דתיים, איך תוכל לבוא ולהחמיר עליהם? אתה הולך ברחבי הארץ, אתה רואה, הציבור היום זה לא ציבור שהיה פעם בזריחה, בבגדד, זה לא הציבור הזה. שם כולם היו מקובלים, צדיקים, חסידים, הנה חייבת להחמיר עליהם כמו הקבלה. היה לא שייך. זאת אומרת, תגיד להם, אסור להחמיר, צריך להחמיר, יש בורא במין אחד. תגיד להם את ההלכה, אבל הם ישמרו את ההלכה, משפיעים שיש בהלכה, ואחר כך. לא לחינם, הפסקים של הרב, מרן, קבלו הרבה מקומות. אני רואה, כמו למדתי שם, איזה הלכה, אחרי השיעור בא אחד, אומר לי, אבל הרב שלנו אמר, לא ככה. אמרתי לו, מי זה הרב שלנו? לא הבנתי. אמר לי, מה זאת אומרת, אבא שלך? מה זה הרב שלנו? זה שלנו, מה שלך, גם שלנו, שלנו. הייתי חברת, תופסים את זה פשטות, הוא שלנו, שלנו. איך הרב ככה יקבל אצלהם? עושים פשוטים ביותר, איך? כי הרב נגע, הבין את רוחם, הבין הרבה קולות, לא החמיר עליהם. ככה צריך להיות. גם מרן השולחן ערוך. מרן, רוב הדרך של מרן השולחן ערוך, מרן מקל. מי שלמד מרן בחוד פסח, מי שלמד מרן 20 ויותר, רואה מרן מקל. אשכנזים החמירו הרבה.
יש ספר של הלכות שביעית, של הרב זילבר, עליו השלום, הרב בנימין מזילבר, הוא היה בנימין הצדיק, כך קראו לו, בנימין הצדיק. טוב, הוא כתב בספר שלו לפני, אני אספר לכם, תשעים עד ג', זה כמעט 40 שנה, 38 שנה. אז יצא הספר לאור, הגיע לידי, הייתי בחור צעיר, הגיע לידי הספר הזה, הוא כותב שם, נגד היתר המכירה, שפך עליהם אש וגופרית, יש כאן לא תחונים, יש כאן זה, ומה הרבה, מה, מזכיר את הרב, שהרב פלוני, הבן שלו, חיבר ספר בירור הנחה, יש לו כמה ספר, אני לא פותח אותו, למה? הוא עשה הקדמה, גילוי דעת, היחס להביע עומד, כבדהו וחשדהו, מביא שם משהו, מקום אחד כביכול, לגבי עמוד השחר, מתי זמן של תפילין, הרב כותב, שפרי מגדים כתב, שש דקות אחרי עמוד השחר, זה נקרא עמוד, זה זמן של תפילין. כף החיים כותב, אולי בירושלים, שעה לפני נצח המה. והרב מסקנתו, שעה לפני נצח המה. אבל הרב אומר, פועלים, משקי מיקור, שמערים לעבודה, להקל כמו פרי מגדים. אז הוא מקשה, פרי מגדים נסתפק בדבר, מצבד למר, לא יחייה. מי אז, אם הגעתי למסקנה, שעשו לסמוך על הביע עומר. איזה חצוף. שילך יראה, פוסקים אחרים. אין עליהם מערבות? אין? פוסקים אחרים? תפסת איזה דבר, עושה גילוי דעה, בגלל שהרב ספרדי ככה אתה עושה לו. טוב, אבא שלו, זה הבן, עושה אבות עשו בנים. האבא שלו כותב, שבאז, בספר, מחבר אז נתבירו, כותב, בגלל שהרב עובדיה עיקב בתר המכירה, לכן כל הספרדים הוציאו תגות רעה. לכן בגלל הקולות של הרבנים הספרדים, כולם מתקלקלים, ויוצאים חילונים, תקף, תקף. אני קראתי את זה, התעצבנתי, הייתי בחור. אבל למדתי מאבא שלי, מהרב, להיות פעיל, לפעול. לא יודעת כמו פרט יוסף ככה, כל דבר, שום האנושי, פרט ניקים. לא, לפעול. שלחתי לו מכתב, כתבתי לו מכתב. מה כתבתי לו? אולי בגלל החומרות של רבני האשכנזים, היה השכלה ארורה לפני 200 שנה, והיה הציונות החילונית, והיה רפורמים, והיה קונסרבטיבים, כולם אשכנזים. אולי בגלל החומרות של האשכנזים, עצו כל אלו, יצאו. איך אתה כותב בגלל הקולות של הספרדים, עצו ככה? הוא לא ענה לי מכתב בזה. היה ענה לי. באמת להמיתה. ויאמר לזכותו, זה מהדורת תפשין למדקיבל. תפתחו הלכות שביעית, ככה זה נקרא, הלכות שביעית. מהדורות האחרונות, יש שם באמצע, כמו איזה כוכב כזה, דרח לבן, הוא מחק את זה, טיפקס. מחק את זה וצילם את זה במחיקה, הוא קיבל מה שאני אמרתי לו. הוא היה צדיק. הוא לא, לא, לא כמו הבן שלו. הוא היה צדיק. היה מכבד הרבה את הרב. מזכיר בשרים של הרב הרבה מאוד. הבן שלו כתב בחוצפה. מה אתה כותב בספר הדורות, כבדהו וחושדהו, בגלל שאתה רואה איזה הערה על הרב, אז מי אין הערה? מי? הרבב כותב, שבוע ראיתי את זה, באגרותיו, וכתבתי פירוש המשניות, וטעיתי בעשרה דברים, ואני מבקש שכל אחד ואחד יתקן מה שטעיתי. זה הרבב כותב. רבי אהרון עזריאל, באוזן אהרון כותב, אין חכם מקים שגיאות, כך הוא כותב. מי אין הערות? מה זה כל הפוסקים? שהגעת יהיה, שואל המשיב, יודע ויודע, אחד נוקח עם השני, מה זה? זה אהרון. אחד מהם ודאי טעה. אחד נוגע, מישהו פה טעה, נו, אז מה? אז אתה מצאת משהו אחד, עושה כפתיר וחשדהו, וכן מלאבא, אסור לסמוך על רבי עומר, הוא מקשה על הרב, אני קצת כועס, הוא מקשה על הרב, איך הרב כותב שלא ישית מידו לידה? אומר, זה לא מעיקר הדין, זה חומרה וחסידות. כך כותב הרב בתרת הבית. הוא שפך אש וגופרית על הרב, במינים קשות ביותר. איך הרב כותב ככה? יש אחד, נוסיף עליו. וכתוב לא ישית, קודם כל כתוב לא ישית, הכוונה שזה חומרה וחסידות. לפי זה כתוב לא תרצח, לא תנח, זה חומרה וחסידות, לא תרצח, לא תנח, חומרה וחסידות. לפי דברי הרב, עשה מהרב חוכה והתלולה, איזה שטויות. הרב אמר את זה בכל מקום, לא תרצח זה לא זה חסידות, ודאי שלא. הרב התכוון לזה, אלא, הרב הביא דוגמה לזה. כתוב בהלכה בשולחן ערוך, סימן ב' בשולחן ערוך, כתוב לא ילך 400 בגילוי ראש, לא ילך. בסימן צד א', מורה כותב, לא יוציא השכרה מפיו בגילוי ראש. ועוד כותב הלכה, סעיף לפניכם, שני סעיפים. סעיף לפניכם כותב מרן, שלא יתפלל 18 בגילוי ראש. זאת אומרת, הקפדה 18. הקפדה להגיד שם השם בגילוי ראש. אבל סתם הולכת, מרן, סתירה במרן. מרן כותב התחלה, לא ילך. הרב מביא ראשונים, לא מעצמו. מביא ראשונים שכותבים, שעם עיקר הדין מותר ללכת בגילוי ראש. אבל מה כתוב? אמר הפפה, טיטי לי, ולא סגיד לאהבה עמוד בגילוי ראש. תודה רבה, אני מחזיק טובה לראש שלי, שלא הלכתי אהבה עמוד בגילוי ראש, שחילה מעל ראשי. אז זה טיטי לי.
תודה רבה שלא אכלתי חזיר. מה זה? זה הדין ככה, מה דיתי לי? מה משמע? שזה חסידות. ככה למדו פוסקים. הרב עצמו אומר את זה. לכן, מה שכתב מרן בסימן ב', לא ילך הבעמוד בגולי ראש, מרן יתקבל בחסידות. מה זה מעיקר הדין? עיקר הדין זה 18, עיקר הדין זה להזכיר שם השם בגולי ראש. הרב הזהיר, אתה בסוף, והערה למטה בחווה דעת. כל זה מדובר דין הלכתי. עיקר הדין, חסידות, היום בימינו, הכיפה זה גם מעבר להכל. הכיפה כבר מסמלת משהו. זה מסמלת, האם אתה שייך למחנה של רון חולדאי וגבי גזית, לרשעים האלו, או אתה משתייך ברוך השם למחנה התורני. זה הכיפה. אפילו לכיפה סרוגה. עושים כבר, אתה משתייך לכיפה סרוגה, יש קבוצות בכיפה סרוגה. יש כיפה סרוגה גדולה, קטנה, כחור לבן, שחור, כל מיני צורות. וזה משקף. יש כיפה סרוגה, אז נקראים חרדים חזקים, חרדים מומים, והם יותר חזקים. יש כיפה סרוגה שבקושי שומר שבת, בקושי. אני פעם ביקרתי בתיכון בגבעת יערים, אם אתם מכירים, יציאה מירושלים בגבעת יערים. אמרו לי לבוא לצייר לפני פסח, הלכתי פעם אחת, יותר אני לא הולך לשם. עכשיו אני כאן פעמים, אני לא הולך. למה קו ילב, איזה חינוך יש להם. בנים, בנות ביחד, תיכון דתי, אמורים כולם עם כיפה סרוגה. טוב, אני בא שם, הכנסתי למקום, רואה מעורב, יושבים מעורב, יצאתי מיד. הם הזמינו אותי, עשו מודעות, יצאתי מיד. מה זה מורה? אמרתי להם, מה זה? מה אתם פה הבאתם אותי? מה הרע זה? פה זה לא בקצף צפה חרדי. זה בצפה דתי, נעמי. אבל מה? איך חושבים מורה? הרב, אתה חסב אותם, מחכים לרב, הכינו שאלות. טוב, אני מסכים שישבו בנים מקום אחד, עוד מקום השני, ותעשה רווח של 5 מטר באמצע. תעשה, ככה, רווח. אני כנסתי למשרד, אל תסדרו את זה. נכנסתי למשרד, קיבלתי כמה דקות, הם סדרו את זה. בנים פה, בנות פה, ואני אמרתי שם לפני הבנים ודיברתי בעיקר איתם, לא הסתכלתי עליהם. איזה ליבוש, איזה פיצור. כשאני יושב במשרד, המנהל עשה לי כוס תה, הוא מדבר איתי, אומר לי, יש לנו פה שיעור כזה ושיעור כזה, מסביר לי, יש לנו פה בריכה, אני נדלק לי ביד גבורה אדומה, בריכה, תגיד לי, מי שומר על הבנים שמתרחצים? בנים לבד ועוד דבר, ודאי. מי שומר עליהם? המורות. אתה רואה ואבוי, גוואלד, המורות שומרות על הבנים? איך אפשר? מילי הרב, בוא לא נהיה קיצוניים. בוא לא נהיה קיצוניים. טוב, זה נקרא קיצוניות. אנחנו לא משתדלים להקל עליכם. שיהיה מותרים לכם, מותרים לכם, אבל הדבר לעקור תורה, יש בני עורף, זה נקרא קיצוניות. כך אומר גם בניהם, כיפה סוגה. בוא לא נהיה קיצוניים. יש ביניהם ככה, יש ביניהם ככה. הכיפה היום מסמל משהו. וגם בכיפה סודה עצמה, זה מסמל כמה דברים, יש ביניהם ממש בקושי דתיים, קוראים לרפורמים, יש ביניהם, אני מכיר, ממש קוראים לרפורמים, אני לא מגזים, אני יודע מה שאני אומר, ביניהם ככה, ויש ביניהם חזקים, בישיבת, הייתי בישיבת קרב ביבנה, נתתי שם השיעור, בן פרט יוסף, יש שם מאות בחורים, וחזקים, הייתי על שולחנות, בני הספרים של הרב, אלקוט יוסף, חזון עובדיה, מלא על שולחנות, הם לומדים הלכה, כיפה סודה גדולה, פאות רחבות, יש ביניהם חזקים, יש ביניהם ככה. הכיפה מסמל היום משהו. לכן אדם שהולך בלי כיפה, זה הרבה יותר חמור של פעם. הרב כותב, דיון הלכתי, האם זה נקרא חסידות או מקר הדין, זה דיון הלכתי. אבל בפועל, למעשה, ודאי שצריך לבוש כיפה. אין ספק. אבל הרב אמר, לא ילך בגילוי ראש, הכוונה לחסידות. גם לגבי לראשית, בידו לידע. הרב בתורת הבית הביא ראשונים מפורשים, הרבה שכתבו להכיר בדבר. זה הרב תמע על מרן השולחן ערוך. למה מרן החמיר בזה? ולכן הרב אמר, הרי יושיד, מדוע ידע, זה חומרה וחסידות, אחד אפשר. לכן הרב יקל בזה ברבים. ברבים נמצאים זוג צעיר אצל האימא, או אצל החמה. היא מחפשת לראות הבת של הבריון, הקלה של הבריון, חסים תוך החיים שלהם נכנסים. אז הוא לא רוצה שידעו מזה. אז אם לא יתן בידו לידע, זה לא בסדר עכשיו. אז הוא ברבים, מושיט לה מידו לידע, מפתח. תביא את המפתח, יהיה לה שכם. יהיה לה מראש, ברבים, אל תבקשי בלי דברים. שלא יכול, אם אני אחר כך אשים לך שולחן, כולם צריכים לדעת מזה. אז למה יש מקרים מסוימים שאפשר להכיר? למה? הרב הביא ראשונים הרבה שכתבו להכיר בדבר. לכן הרב הגיע למסקנה שלא ישית, זה חסידות. זה בא תוקף את הרב. איך הרב כותב ככה? האם גם לא ירצח זה חסידות? מה זה קשור לתרצח? זה ודאי שזה לא חסידות. קודם כל דבר, לפי עניינו, סתם מחפשים להקשות. ככה הוא היה מקשר אדמו"ר מקליב, אדמו"ר מנדע נובטו, כזה אדמו"ר אחד קטן היה מקשר ככה. לא,
אבל אף סרדי, אני מותר ככה לזלזל בו, מותר ככה לטוב. אף סרדי ככה כותרת, עמוד ראשון, אני תרמו לי את זה לשימה את הסרים שלו, ראיתי את הדבר הזה, גילוי דעת, איך היחס יביא עומק, כבדי עומק חסדהו, זה. ראיתי ככה, אמרתי לבחורים, בספר שלנו אני לא יוצאים מהישיבה, זה לא דרך שלנו. ואת הדף הזה, לקרוא אותו. אחר כך היה מצד השני, דברים טובים עכשיו מצד השני. אמרתי, אוי לרשע אני שחלו, חטפתי הדף הזה, חטפתי אותו וזרקתי הדף הזה. מה זה תכף קודם? מה זה דבר הזה? כי אתה עשו בדרך ארץ, אתה רוצה לחלות את החלוק, זה נפה של תורה, אתה עומד בדרך ארץ לי. טוב, אני מסתעף הרבה היום, אני יודע מה קרה לו. מסתעף הרבה. קיבלתי השבוע מכתב, אין דבר, זה... קיבלתי השבוע מכתב משיבת, אחד משיבת, איך זה נקרא, בר התנו. כותב לי, לא בדרך ארץ. אומר לי, אנא תחזור בך. מה? כתבתי שמותר, מכר הדין, מותר לברך שחיינו בספירת העומר. זה לא מיידי הייתה זאת. אני מסתמך על מרן שליטה. אנחנו לא חוקים עליו, אף פעם, חס ושלום. זה מורנו ורבנו, ואנחנו לא חוקים עליו. עובד ראשי, תמוע בעיניי, אחרי 40 שנה הבנתי מה שהרב כותב. כתבתי מה שהרב כתב, שמותר לברך שחיינו בספירת העומר. אפילו הבגד חדש, חליפה, יש לו חתונה של הבן שלו, יפש חליפה חדשה, לברך שחיינו. כמו ראיתי באיזה חתונה, היה חופה לפני השקיעה. אמרתי לחתן, תברך שחיינו על הציצים, ותפתור את הזה, טוב, עכשיו תקבל כבר ימי העומר, כן? אבל במי העומר, מכר הדין תשמעו טוב, מותר לברך שחיינו גם לבגד חדש, אין בזה איסור. בין המצרים, הזמן החפצה הוא לא טוב, מה שמחובם את המקדש, לכן אין שחיינו. בסבירת העומר, הזמן הוא טוב, קרה במקרה שמתו בו תמידי רבי עקיבא, אין לך אלא מה שאמרו חכמים. נוהגים בו מנהגי אבלות. מה מנהגי אבלות? יש תספורת ונישואים, זה הכל. הוסיפו רק תספורת. לכן, כתוב בירקות יוסף, שטוב ונכון, נחמיר, לא לגלח את הזקן, זו לא חש שבתי היתון, איך כעס עליי? קרא לי חש שבתי היתון, איך אתה כותב, ירא שמיים בתורה, מה זה אסור לזה? אתה לא רב, תספור את הראש, לא הזקן. מכאן הדין יש מקום בזקן. בעלי בתים, כותב לך תל אביב, ילך כל בעלי בתים, ראה שאפשר להקל עליהם בזקן, מה כבודו רוצה? הוא היה פעם מקסיקו, הוא לא יצא מפה פעם אותם, צדיק חסיד היה. ואיך תראה מקסיקו, תראה באמריקה, אנשים בעלי בתים, איך יכולים לא להתגלח? לכן, תבח לזקן לא היה קבלה, בעיקר היה תספורת. אין לך למה שקראו חכמים, זהו. חלק הראשון בירקות יוסף הוא מדוקדק. הוא אמרו שדבר הזה, שחיינו, בימי העומר, אותו הדבר שחיינו. חיים פלאצ'י כותב, שטוב ונכון וראוי, לא לדרך שחיינו הבגד, אלא בשבתות שבינתיים. זה כתוב בירקות יוסף. שטוב ונכון הבגד, לדרך נכון, לא דין. הדין מותר לבגד. כל שכן תורי חדש. שייך לי מכתב אחד, מרבן יוחד. כותב, אתה מכיר את הרבן יוחד? רבן יוחד הזה? הוא כותב, שאסור לדרך שחיינו בימי ספירת העומר. אז זה ראשון. בגלות נגלות דברי ראשון, כל החברים לא ראו אותו, כולם טעו. כן, בקש, נא לתקן בירקות יוסף, שאסור, וגם כן בחזון עבדיה, חלבי, עד כדי שרבי אבא שלי, גם בחזון עבדיה, שאסור לברך שחיינו במסגרת העומר. איזה ביטחון הוא כתב. אני שקראתי את זה, רגע ראשון אמרתי, מעניין, אין לך אחד מקיא בשגיאות, ואז זה נאמר, אני לא יודע. אבל אני לא מאמין לאף אחד. תביא רבנו אחד, מי תביא רבנו אחד, מה כתוב שם? תגידו אתם, מה כתוב שם? נו? מברכים שקדשנו צריך וציוונו על אכילת מצה אחר כך שחיינו וקיוונו וגענו לזמן הזה, נכון? מברכים על מצוות סירת העומר, כן? על סירת העומר, על סירת העומר. מדוע מברכים שחיינו? אולי אנחנו שם סירת העומר, יום אחד לעומר, נברך. היום אחד לעומר, נברך שחיינו גם בזמן הזה, אומר רבי נוחה. והם מברכים שחיינו בעומר, מה זה בעומר? כבר לא במי העומר, אלא על סירת העומר, משום שהוא זכר לחורבן, לכן אחרי שחיינו. מה זה קשור? הוא לא הביא מה היה בנמחר, שייך לי מכתב, איזה ביטחון, כתב לי בו, כתב לי, כתב לי באיזה ביטחון, כתב לי. מושג אז כן, אדם לא יזדלל, בסדר. עכשיו, הייתי השבוע, טוב, אני מסתעף, אם כבר הסתעפתי, אני אסתעף עוצה. הייתי השבוע, תראה בניין שמואל, שכתי לידו באיזה שמחה. אמרתי לו, כבודו, עכשיו הוציא ספר בהלכה, רוח הפעניון, זה טוב, להראות לכולם שמקובל צריך לדעת גם הלכה, לא רק קבלה, מה זה קבלה לבד? עיקר התורה שלנו זה ההלכה, ודאי. כל כך נתתי לו עדות שהוציא ספר בהלכה, אחר כך הערתי לו הערה. כלומר, הוציא ספר אור השבת, איך זה נקרא, לכל שבת קצת.
כותב לגבי תפילה במקווה בשבועות. הרבה מוכרים לטבול, לפני תפילה אחרי לטבול. כותב אפשר לטבול במים חמים, חכי לא יחפש פושרים, אם לא אפילו מים חמים אפשר לטבול. טוב, זה הלכה למעלה. למטה הוא כותב, תארת הבית קטן להחביר בדבר, שאסור לטבול במים חמים וגם מים פושרים, שום גזירת הבן חצרות. אבל ראיתי דבר יפה במנוחת אהבה, שהוא חלק על הרב והדבר בספרה יפה, כמובן הוא מסכים איתו, משבח אותו, הוא מסכים איתו. גם סיים בו, אבל ככה למעלה, מה? שמותר לטבול במים חמים. הגזירה של חצרות הייתה חיטה שתענוג. אדם מתרחץ, מים חמים, חיטה שתענוג. וכתוב שצריכים להתרחץ ביום שישי. הפוסקים דנים, האם מוצאים את החובה במקלחת של מים קרים או לא. להלכה לכתחילה, לא יוצא בזה חובה. צריך לחץ לכתחילה במים חמים. פותח את החורים שבעור, זה יותר, יש תענוג. אחרי הרחיצה, תרגיש תענוג. מים קרים, שעת הרחיצה תרגיש תענוג, ולא אחרי זה. לכן לכתחילה, לחוץ בחמים, בערב שבת. אז אומר, יש הבדל בין רחיצה לבין תבילה. תבילה זה שם מצווה. מה המטרה שלי? המטרה שלי היא מצווה. לכן, אין פה גזירת מחצרות. כאן ברחיצה, תענוג. יש חשש שהמים לא יספיקו לו, יחמם במים עוד, יבוא לידי כחילול שבת, קצת בננים, ולכן אסור לחוץ מים חמים. זה חילוק של מנוחת האהבה, ומצחה בעיניי, ואיך המסקנה שלו? אתה לא יפה, דור ראה תאת הבית, ודור ראה מנוחת האהבה, זכותך להחליט כמו זה וכמו זה, בסדר. אבל קודם כל תפתח תאת הבית לפני כן תראה מה נמוקים. מה שכתב מנוחת האהבה, זה כתוב בדברי יוסף יורגס. הוא כותב את החילוק הזה. בין רחיצה ובין תבילה. והרב הביא שם להקת החרונים שכולם דחו את החילוק הזה. הסתתמות לברי מרן לא כמו החילוק הזה. מה לי תבילה, מה לי זה? אדם קשה לו לטבול מים קרים, קר לו, רוצה לחמם את המים שיהיה פושרים, גזירת בלננים. מה ההבדל בין רחיצה לבין זה? הרב הביא שם את חוות יאיר, לפני קרוב ל-300 שנה, שהוא כותב שראוי לנדות אחד שטובל למים חמים. באמת הוא אומר, התבילה זה חומרה. אמרתי לרב בן שמואלי, מה התבילה זה מיידים? הוא שמע אותי כמו זה אפיקרוס, דיברתי. אצלהם תפילה זה כאילו מהדין. זאת אומרת, בטלת גזירת עזרה. אין תפילת פעלי קרי. היום זה רק חסידות ועלמה. אמרתי לו, מרן שריטה, הוא פעם טבל במקווה, הוא טובל במים, בתורה הוא טובל. לא טובל במקווה. עד בערב כיפור, פעם בשנה הרב טובל, זה הכל. כל השנה כולה הרב לא טובל במקווה. זה חסידות. חסידות חשובה, טוב מאוד. מי שלא מתמיד גדול, ילך לדבור למקווה שישי, הוא לא מתמיד גדול. מי ששקדן גדול, תראו הרב יום שישי, כל יום שישי, יושב וכותב, מהבוקר, 9:30, 9, כותב, עד שעה 2:00, 3, יושב בהתמדה, שלא זה מיטוט תורה ללכת לטבול. ותפילה זה חסידות, זה לא נקרא רדיל. ברור שזה ככה. יש הרמב״ם, כותב, שלא ביטל מעולם תפילת בעלי קרי. ככה הוא כותב הרמב״ם. בסדר, זה חסידות, כי הרמב״ם מודה שזה חסידות, לא נקרא רדיל. חסידות, מצווה הבאה בעבירה, אתה עושה חסידות, לטבול בשבועות, לטבול בשבת, במים חמים. ותראה, רב שם מביא להקת פוסקים. מה כתב הזה חוות העיר? מה כתב הזה חכם צבי? מה כתב הזה שאלו משיב? תודע ביודע? מה כתבו על זה? עכשיו, החילוק של המנחת אהבה זה לא חילוק שלו, זה חילוק שהוא גנב אותו מדברי יוסף יורגס. הרב הביא אותו את הדברי יוסף יורגס. והרב דחה אותו. מה עשה המנחת אהבה? הביא את הדברי יוסף יורגס, כאילו זה מעצמו, וזהו. מה הרב דחה אותו הרב? הביא פוסקים אחרים. הוא לא התעלם מזה, כמה עמודים. הרב יואב שמואל פחד, ממש תקפתי אותו. אומרת, תכתוב לי את הכל מה שאתה אומר לי עכשיו, מבטיח לך, פחד, מבטיח לך. המהדורה הבאה שלי, אני אתקן את זה. אני אכתוב כמו הרב, חזר בתשובה. אכתוב כמו הרב, שאסור לטבול בשבועות, ביום טוב, בשבת, במים פושרים, מים חמים, אסור, תפיע לך. אנשים ככה מזרזים לחלות, מה אתה חולק? הרב לא יודע דבר הספר גס, הרב לא מכיר את החילוק הזה, בין תענוג ולא תענוג, לא מכיר את החילוק הזה. הרב לא הסכים איתו. אתה רוצה לחלוק על הרב הכי קל. למה? כי הרב מביא את כל הדעות. ואף אגב פנימיים, כל פנימיים, מה נעשה? ואף אגב במקום כמו אתה משמיד. אבל תחפש את האמת. לכן המסקנה, אני אומר שאני בא לשבועות, אז אני צריך להיזהר. עוד לא יזהיר את הציבור בשבועות. נגמר התיקון, מי שהולך לנקווה, ייזהר. קודם כל שלא אומרת, יש סחיטה של המגבת. שיער גם כן. יש סחיטה בשיער מדרבנן. המים לא נבלעים בתוך השיערות, אבל בין השיערות נמצאים. מדרבנן זה אסור. צריך להיזהר במשחות בשערות. במגבת, איזה חמורה באה לידי כולה. אתה מחמיר לדבור למקווה, שזה חמורה בעלמה, אתה בא לידי כולה, כל מיני סחיטה, כל מיני דברים. או סוחבים את הזקן, ואם זה קלישה של השערות בשבת, או מים חמים, כמו שאמרנו,
לכן צריך להזיר את הציבור, שלא יחזיר. כבודו יחסם אותה עכשיו, לפני שבועות. יכתוב עזרה, קודם כל, מתי זמן חצות, להגיד קריאת שמע למיטה. אחר כך, יכתוב מתי עמוד השחר, כי להפסיק את הלימוד ולהגיד בכל התורה. וגם כן להפסיק לאכול. תכתוב, להפסיק לאכול. ותכתוב אחר כך, מתי זמן לנצח המה. איזה זמן לנצח המה? תעשה זמן של לוח ביקורי יוסף. או החיים, או ביקורי יוסף, זה לוח טוב. לא לוח של כיסא רחמים. הם עושים נגד ההלכה. לא טוב. הם עושים שכל גל החמה, כולו מעל הרקיע. זה לא טוב. זה נגד הראשונים. נגד המינה ונגד הראשונים. תעשה כמו לוח ביקורי יוסף. תכתוב, זמן של עמוד השחר, זמן של זה. תוסיף עוד הלכה. תכתוב, מי שטעה וברך על דבר מאכל אחרי עמוד השחר, יתעב קצת. שלא יהיה בכלל בטלה. תעשה לוח על הלוח, על חיות, הלכה למעשה. תראה לאנשים לחיות את ההלכה. ההלכה זה לא רק לימוד הלכה. חיים את ההלכה. כל דבר ודבר, איך ההלכה למעשה. טוב, אולי באת לבורא, אולי פעם אחר. רציתי לדבר על המשך הבורא, תכננתי לדבר על קופסת שימורים, יש טונה, יש שמן למעלה. שופך את השמן. מה נקרא דבר המתברר? מה שבידו, מה שיוצא לחוץ. זה המחשבה שלי לדבר, הנושא הזה. או על שמרים, יש יין ושמרים. שפוך את היין, יש לך שמרים. מה נקרא לברר? אתה לדבר על זה, פתאום נסתר של דברים אחרים, תזמין אותי עוד הפעם, לדבר על זה. חזק ברוך.